אנחנו עדיין באותו נושא, אבל מזווית טיפה שונה. מצטרף אלינו עכשיו יונה שיף מילר מארגון NGO Monitor. ערב טוב. ערב טוב. אתם עוקבים אחרי התנהלות של ארגונים שקוראים בין היתר לחרם על ישראל. איזה הישג זה עבורם עכשיו ההחלטה הזו של האיחוד? אכן מדובר בהישג גדול מאוד. אנחנו רואים שישנם ארגונים רבים באירופה שכבר כמה שנים קוראים לאיחוד האירופאי לסמן מוצרים מיהודה ושומרון, אבל הם לא נעצרים שם. הם אומרים שמבחינתם סימון המוצרים זה רק שלב אחד בתוכנית הרחבה יותר, בעצם תוכנית השלבים של הארגונים הללו. ובסופו של דבר הם רוצים להרחיב את סימון המוצרים גם לחרמות על המוצרים האלו. מה זאת אומרת שלב אחד? מה השלבים הבאים? חרם מוחלט? אז מדברים על חרם מוחלט מכל התוצרת של יהודה ושומרון, כל התוצרת הישראלית מיהודה ושומרון. ובנוסף לכך ישנם ארגונים אירופאים שממומנים גם על ידי האיחוד האירופי וגם על ידי ממשלות אירופאיות, שמעבירים כספים לארגונים שיושבים כאן בארץ וקוראים לזכות השיבה, קוראים לפירוקה של מדינה יהודית, קוראים לחיסולה של מדינה יהודית, ולכן ישנם ארגונים שממומנים על ידי האיחוד האירופי שמבחינתם השאיפות שלהם לא נעצרות בקו ירוק, אלא הולכות רחוק הרבה יותר גם לים, ומדברים בעצם על כל השטח בין הים לירדן. אז האיחוד האירופי סתם משחק אותה תמים כשהוא אומר זה רק סימון, זאת אומרת בסופו של דבר הם גם מממנים את הארגונים האלה כמו שאתה אומר. אכן, הם מממנים, אם הם תמימים או לא, זה כבר צריכה לשאול אותם, אבל אנחנו כבר רואים הרבה מאוד כספים שעוברים שוב, גם האיחוד האירופי עצמו, גם עם ממשלות של מדינות החברות באיחוד, שהולכים לארגונים כאלה שקוראים קודם כל לסימון מוצרים, אחר כך לחרם כללי, וחלקם גם, אחר כך קוראים גם לזכות השיבה. מדובר בארגונים אירופאים או... זאת אומרת, מאיפה הארגונים הללו? אז חלק מהארגונים הללו הם ארגונים אירופאים, ממדינות כמו בריטניה, צרפת, מרחבי היבשת, וישנם גם ארגונים פלסטינים שגם זוכים לקבל מימון מהאיחוד האירופי, שהם גם נוטלים חלק בקמפיין הזה. אני חייבת לשאול, האם אתם חושבים שזה יישאר בגזרת אירופה, או שפוזלים לעוד כיוונים עם החרם הזה? נכון להיום בהחלט אירופה, אירופה זה באמת הבעיה העיקרית, אבל גם בארצות הברית ישנם פעילים שקוראים לחרמות בתוך ארצות הברית, חרם אקדמי, משיכת השקעות מחברות ישראליות, ולכן ייתכן וגם הקמפיין הזה יעבור את האוקיינוס ויגיע גם לארצות הברית, אבל כרגע באמת אירופה זה המוקד העיקרי של הפעילות. תודה רבה יונה שיף מילר מ-NGO Monitor. ערב טוב.